הפיגועים בדרום וההמשך של הירי הקסאמים לא נפסק. אמנם הם הכריזו על שביתת נשק, אבל אנחנו יודעים מה זה שביתת נשק שלהם. שביתת נשק שלהם זה הכוונה שאנחנו לא נראה עליהם, אבל לא שהם לא יהיו עליהם, כי הם ממשיכים עד הלירות. טילים, עצמרים, הם ממשיכים. זה מזכיר לנו את כל ה... אני שלום וכי אדבר אימה במלחמה. כך אומר דוד המלך בשיר המעלות. אצל הגויים שלום לא קיים. המילה שלום זה שמו של הקדוש ברוך הוא. רק מי שמאמין באלוקים באמת, לא כמו שאלה שצועקים את שמו של הקדוש ברוך הוא, שנשים את שמו לשווא, ואצלהם השלום לא שייך. אין בקוראן או באסלאם מושגי שלום. כשרצו, כשהיה שלום כביכול, הסכם אוסלו, אז במשרד החינוך של השמאל רצה לעשות חיבור. כל המקורות היהודים על שלום, את המקורות האסלאמים על שלום. הוא מצא רק במקורות היהודים, במקורות האסלאמים לא מצא שלום כלום. אני שלום, וכי אדבר המה למלחמה. אבל כל זה הכנה לקראת השופר הגדול של אחרית הימים. לקדוש ברוך הוא יש שלושה שופרות. בישעיהו פרק כ"ז כתוב, והיה ביום ההוא ייתקע בשופר גדול, בשופר גימטריה מלחמת גוג ומגוג. בשופר עם הכולל גימטריה מגדלי אטומים, כל אלה שידורים בשופר. אמר כבר אחד מגדלי הדור הקודם, שלושה שופרות יש לקדוש ברוך הוא, שופר גדול, שופר כשר ושופר פסול. אנחנו ניקח את המילה הזאת ונתרגם אותה בשפתנו, שלנו, בענייני היום-יום, עכשיו. יש שופר גדול. מה זה שופר גדול? השופר של ראש השנה, שהוא, כמו שהרמב״ם אומר, אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה, גזירת הכתוב הוא, רמז יש בו. הוגו ישנים משנתכם, מרדמים, הקיצון תרדמתכם. חיפשו במעשיכם מילה השקועים בתרדמת ההבל כל השנה כולה, חזרו, עשו תשובה. השופר בא לשפר אותנו, לתקן אותנו, להחזיר אותנו בתשובה, לעורר אותנו. הפסוק גם אומר, אם ייתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, השופר נועד גם להחריד את הבני אדם, לעורר אותם ולדעת שצריכים לעשות חשבון נפש וצריכים לתקן את המעוות, צריך לעשות תשובה. שופר גדול, מה הוא לפי ההגדרה הזאת? שופר גדול אלה אנשים ששופר של ראש השנה מעדד בנשמתם כל השנה כולה. כמו סבא מכלב ואיך הדברים קוראים. סבא מכלב. כאשר גמרו את עבודת יום הכיפורים, בכלם עבודת יום הכיפורים הייתה מראש חודש אלול, נאסרו שם עובדי השם למיניהם שיעזבו את הכל. התכנסו בישיבת כלם, בית התנות של כלם. היו שם כל הזמן עסוקים בהתרוממות הרוח, וכשהגיע יום כיפור, שיא עבודתם הייתה יום הכיפורים. והנה גמרו את עבודת היום, יורדים לאכול. ניצב הסבא ואומר, רבותיי, אל תשכחו, גם בשנה הבאה יש יום כיפור. נתחיל היום, ואיכן היו מתאספים כל יום עשירי, היו מחזקים אחד את השני בעבודת השם יתברך, קראו ליום הזה תמיד עשירי קודש. כל יום עשירי, מיום הכיפורים, שגמרו את העבודה עד יום הכיפורים הבא, שופר של ראש השנה הדהד בנשמתם. זה השופר הגדול של אישי סגולה, אחרים התחילו ביום המיוחס. זה בית סיוון שתמיד בו בשבוע שזה חל, יום הכיפורים יחודס. בית סיוון. ולכן זה נקרא שופר גדול. יש שופר כשר. זה היהודי ששומע את השופר של אלול, או לפחות את השופר של ראש השנה, וזה מעורר אותו לתשובה, זה השופר הכשר. אבל יש גם שופר פסול, והשופר הפסול זה הסירנות למיניהם. רכב הצלה, רכב ביטחון, גם עכשיו, לפני כמה שעות, היה גם כן צבע אדום, אזעקת צבע אדום בדרום. הסירנות למיניהם, האזעקות למיניהם, אלה שופרות פסולים הקוראים לנו לתשובה,
השופר מהדהד, יש שופר כשר, יש שופר גדול, אבל בעוונותינו יש גם שופר פסוק. לקראת אלול השנה, השנה אלול שנה מיוחדת במין האלול. אומות העולם מתכנסים להכריז על מדינה פלסטינאית רחמן לצלן, וזה על חשבונה של ארץ ישראל, של נגד מדינת ישראל. ראש הרשות הפלסטינאית מסרב לומר שהוא יכיר במדינה יהודית. הוא לא רוצה להכיר במדינה יהודית. הוא רוצה שמדינה הזאת תהפך להיות רחמן לצלן, עוד הפעם, לרשות אומות העולם, לאומות לשוננו שרוצים להשמיד אותנו, שהחלום שלהם יזרוק אותנו לים. הקדוש ברוך הוא נותן לנו כבר תזכורת קודם עם קסאמים, עם טילים. המילה הטיל היא חשבת חשובה גם שנשים לב למילה הזאת. הטיל היא בגימטריה בדיוק מחאה, מחאה של הקדוש ברוך הוא על התנהגותינו. יש מחאות על מה? על הקוטג', על הדיור, על רמת החיים הגבוהה, על יוקר החיים, זה נכון, צריך לדאוג גם לעניים, איש לרעהו ולנתנות לאביונים. אבל זה התחיל עם הקוטג', ואנחנו דיברנו למה זה התחיל עם הקוטג', ואחר כך זה עבר לדיור, כי הקדוש ברוך הוא אומר, איפה הקוטג' שלי, איפה עניין בית המקדש? כל אחד דואג לעצמו, ואף אחד לא דואג בשביל השכונה. כתוב, התחיל לי אחותי רעייתי, אומר המדרש, עד מתי אתהלך בחוץ? עד מתי השכינה עדיין בגלות? אנחנו עדיין שכינתה בגלות. יותר מכך, הגמרא אומרת במסכת ברכות, שלוש משמרות תעבי הלילה, ועל כל משמר ומשמר שואג הקדוש ברוך הוא כארי, ואומר, אוי לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי והגליתי מבין האומות. כארי, באמת אנחנו משתמשים, בעלי המוסר אומרים, אריה שאג, מי לא יירא? מה זה אריה? אריה זה אלול, ראש השנה, יום הכיפורים, השנה רבה, כל אלה ימים גדולים, ימים נוראים, יש להם למובן הזה שני מובנים, נוראים מלשון גדולים, נוראים גם מלשון יירא ופחד. כל השופר נועד גם להרטיט את הלבבות. אם יישמע שופר בירבם לא יאחדו, יתקע שופר בירבם לא יאחדו. ואנחנו נסתכל היטב ונראה שבדורות, ממש בדורות, השני הדורות האחרונים שלנו, אריה שאג או אלול, הייתה לנו מלחמה נוראה, המלחמה הכי קשה בהיסטוריה, פרצה בי"ז אלול. לאחר מכן היה הסכמי אוסלו שהביאו את הצרות הגדולות הללו, הכל באלול. לקראת חפי אלול, שזה יום יסוד העולם, לפי הקבלה, וחפי אלול נברא העולם, שמונה ימים קודם, בורא עולמות ומחריבם, השואה פרצה בי"ז אלול, שזה יום הראשון לבורא עולמות ומחריבם, כ"ד אלול הייתה על מעשה הצרה השנייה, אוסלו, וגם כן מגדלי התאומים, בדיוק בסוף שמונת הימים האלה, וזה דבר ראשון. דבר שני, בערב ראש השנה של תשס"א עלה שרון להר הבית. אנחנו לא מחפשים את הר הבית לבנות את בית המקדש, זה גם כן מרמז לנו משהו. הר הבית, פרצה אינתיפאדת אל-אקצא. אל-אקצא זה השם הערבי של המקום של הר הבית, אל-אקצא. איפה בית המקדש שלנו? איפה אנחנו מחכים לבניין המקדש? תחזיר שריטה למקונה. זה ראש השנה. בתשל"ד פרצה מלחמת יום הכיפורים שזעזעה את עם ישראל. היה ניסים נוראים, ניסים עצומים. ואז התחילו קצת בעלי התשובה של עד אז מלחמת יום כיפור היא שהפכה את הישראלי ליצור אחר, שהוא התחיל לחשוב על עצמו והתחילו ישיבות בעלי התשובה הישראלים. מלחמת ששת הימים הייתה התעוררות בארצות הברית וברוסיה. יהודי ארצות הברית, יהודי רוסיה, ואז התחילה ישיבות של בעלי תשובה של חוץ לארץ. אבל מלחמת יום כיפור הביאה שהתחילו הישיבות של בעלי תשובה של ארץ ישראל. זה יום כיפור. הושענא רבה, אחרי הפיגוע במגדלי התאומים ארצות הברית התחילה במתקפה נגד הטרור האסלאמי. ועדיין המלחמות נמשכות. זה היה המלחמה הזאת ברור, באופן
חד משמעי היה באושנה רבה. בליל אושנה רבה התחילו המטוסים האמריקאים להפציץ את הטליבן באפגניסטן. כל זה בא לומר לנו שאנחנו צריכים לשים לב, אריה שואג, הקדוש ברוך הוא קורא לנו לתשובה, ובמיוחד עכשיו שהשופרות הפסולים מהדהדים בקול, האזעקות בחוץ לארץ, האזעקות בחוץ לארץ, האזעקות בארץ ישראל. יש לנו בארצות הברית, במרכז היהודי בניו יורק, יש סכנה של אמריקן. עכשיו בארץ, שני המרכזים העולמיים של היהודים, ניו יורק וישראל. ושניהם אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא כעת בחודש אלול מכין את הקרקע להתעוררות. אם לא שומעים את השופר הגדול בלב, אם לא שומעים את השופר של אלול, שהשתוקים בשופר לעורר אותנו, אז יש שופר אחר. אז אנא, נשים לב למה שקורה היום בעולם, כי כל זה קריאה לנו חזרה, חזרה בתשובה. אסור לנו להתעלם מכל הדברים האלה שקורים היום. כי אם חלילה הולכים בקרי, במקריות, ומתרגמים את הדברים שזה אסונות טבע, דברים של מקרה, אנא נשים לב לתאריך. הפיגוע בדרך לאילת היה בי"ח אב, בדיוק התאריך יורסייט שרעות תרפ"ט, ונמשך עד היום הזה. עדיין הטילים נורים, עדיין יש אזעקות בדרום, כל זה בא לומר לנו, אב, אלול בא, ובמיוחד לפי מה שאנחנו יודעים שהתקופה החדשה עכשיו, לקראת עתית הימים, לפי הזוהר, אנחנו מצפים לדברים גדולים מאוד בשנה הבאה. ולכן כל מה שקורה עכשיו זה כאילו הקדוש ברוך הוא מכין אותנו. כמו שהשואה והסכם אוסלו היו ערב בניית העולם חפי אלול, עכשיו גם כן כל הדברים הללו לקראת השנה הבאה, שהיא שנה מיוחדת במינה, שאם נזכה ונכין את עצמנו כראוי, זאת תהיה שנה מהפכה עולמית, היסטורית של כל ההיסטוריה כולה. לכן הקדוש ברוך הוא מכין אותנו עכשיו, עורר אותנו להתעוררות, להסתכל מה שקורה, ולדעת שכל מה שהעולם רועש בתקרת 20 בספטמבר, שרוצים להכריז על מדינה פלסטינאית, כל זה בא לומר לנו, זכותנו על ארץ ישראל היא רק אחת. אם נשמור את מצוות השם, נקיים את חובתנו כיהודים המאמינים, שאנחנו יודעים שאלוקים נתן לנו את ארץ ישראל, והניסים שעשה לנו עד היום הזה, כל אלה באים לומר לנו, עלינו לחזור להיות עבדי השם, להפקיר את כל המשאלות לב והגשמיות שלנו, אלא לחזור ליהדותנו האמיתית, לשמור את השבת כראוי, את הצניעות, בגדי הנשים שחשופות כל כך. זה כתוב, ולא יראה לך ערוות דבר ושב מאחריך, לשמור את קדושת עם ישראל, קדושת הצניעות של עם ישראל. השבת, הצניעות, הכשרות, אלה הדברים היסודיים של עם ישראל ולימוד התורה וביסוס האמונה, להפסיק עם לימודי הכפירה שמלמדים רחמנא ליצלן בבתי הספר, את השיטות שעבר עליהם הכלח של ביקורת המקרא שכבר הופרכו על ידי גדולי המומחים. אנחנו צריכים לחזק את האמונה בליבנו, לדעת את קדושת הארץ, קדושת עם ישראל, ואז כל השופרות האלה יהפכו להיות השופר הגדול, כמו שהפסוק אומר, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול. ובאו העובדים בארץ אשור, והנידחים בארץ מצרים, השתחוו לה' בהר הקודש בירושלים. נזכור, הר הקודש בירושלים, אנחנו עם קדוש, ארץ ישראל קדושה, ועלינו להיות קדושים. קדושים תהיו כי קדוש אני ה' אלוקיכם.